בוקר טוב, אנחנו בעולם וממלכת סטאר וורס ודיסני. אז כן, מה שמניע את השווקים, 14 לשביעי. קודם כל, נראה חשוב מעכל את דוח האינפלציה. סיבי אינפלציה, 9.1 כמו שראיתם. האנליסטים בתחרות, מי מוריד דירוג יותר מהר? זה המשימה כרגע. בשמונה בערב היום הולך לעלות סרטון שידבר על האנליסטים ועל כל היכולת שלהם לחזות או לא לחזות. אז זה תתכוננו, הולך להגיע. ישיבת הפד הבאה שתקבע את העלאת הריבית צפויה רק לקראת סוף החודש, 26-27 לחודש, ולכן עד אז השוק כולו יהיה בדילמה מה הולך לקרות עם הפד. זה מה שקורה. מבחינת עדכונים ודיווחים, סין, קבלני בנייה מסוימים או חברות בנייה, יזמות בנייה, אחרי שהם מפסיקים שלהם משכנתה. עד שהמצב לא מתייצב, הם לא משלמים יותר. זה כנראה ישפיע בגזרה הסיני. נטפליקס בוחרת במייקרוסופט כשותפת או חברת הפרסום שהיא תשתמש בה. בחירה די מוזרה, כי מייקרוסופט לא נחשבת להיות אחת מהראיות הפרסום, כמו שנאמר. אבל נטפליקס, מייקרוסופט בתנועה. ג'יי פי מורגן מדווחת הוצאות, מדווחת על צמיחה נמוכה ביחס למתחרות, מדווחת על רווחיות מתחת ליד, אומרת שהגדילה את רזרבות המזומנים שלה כדי להתמודד עם הלוואות שבעצם אנשים לא יוכלו להחזיר, והשוק בתגובה מראה לג'יי פי מורגן איפה משתינה יורדת ב-4.3%. מורגן סטנלי, בנק השקעות, בתקופה שבה השקעות לא מצליחות, הבנתם לבד, תנחשו מה, לא מצליחה, כמובן, פספסת את התחזיות, המניה בתגובה יורדת ב-1.8%. בזמן שכתבתי את זה, לכו תדעו, יכול להיות שעכשיו זה עולה יותר, ואין ספק שתי המניות האלה זזות כרגע. לעומתם, טיואן סמי קונדקטור, זה אולי היא תיתן לנו, ל-AMD, ל-NVIDIA, איזושהי תנועה, מדווחת על, מכה בעצם את התחזיות, גם הכנסות וגם רווחיות. המניה עולה בתגובה, כמובן, זאת TSM, זה הטיקר. אם לא אמרתי JP Morgan זה JPM, Morgan Stanley זה MS, וטיואן סמי קונדקטור TSM. AMD, כן, אוהבי AMD פה, מקבלת שדרוג, מחיר מ-100 ל-115 על ידי BMO, ולכן AMD, טיקר AMD, כנראה בתנועה. סביטה סבומרניאן מבנק אוף אמריקה, אתם תראו אותו בסרטון של 8 בערב, מורידה את מחיר המטרה ל-S&P 500 ל-3,600, ובעצם במרוץ הזה, להורדת דירוגים, סבינה, את זוכה מקום ראשון, לפחות ל-14 לשביעי. נורדסטורם 1, צינור הגז שמוביל לאירופה, לא מתכוון לפתור, עד שאתם לא תירגעו, אנחנו לא פותחים. ואחרון אחרון חביב, טסלה, כן כן, הדירקטור of AI ופול סלף דרייבינג, אנדרי קרפטי, מודיע אחרי 4 חודשים שהוא טייל באירופה עם תרמיל והרבה קוד, קוד פתוח, קוד סגור, לא יודע מה, שהוא עוזב את החברה. יש שאומרו שהוא מרגיש שאין סיכוי להגיע לנהיגה אוטונומית, ויש שאומרו שדי, אחרי 5 שנים שהוא עבד 23 שעות ביממה, 7 ימים בשבוע, הוא מרגיש לנו. לכו תדעו, תלוי אם אתם אוהבים את טסלה, לא אוהבים את טסלה, ואם אתם לא אוהבים, אני מזכיר לכם, TSLQ עולה היום, אתם יכולים לעשות שורט, כמובן להפסיד את כל הכסף, כי זה בדרך כלל מה שקורה לשורטיסטים על טסלה. קריפטו, נסחר, נכון לזמן הקלטה הזו, ביטקוין מתחת ל-20,000. צלזיוס, גוף של ועל על בסיס ביטקוין, מכריז צ'פטר 11, בעצם הליכי הגנה מפני פשיטת רגל. וחוץ מזה, מבחינת סרטונים, אתם יודעים, יעלה עוד מעט. בואו נראה מי עוד זז הבוקר, אז הדלק נחלש 91.77. זה מטורף, עוד שנייה נראה מתחת ל-90. Natural Gas עולה 6.85, המדדים כולם כרגע רוצים להיות אדומים, לפחות פה פתיחה. בואו נראה, אנחנו לא יודעים לעולם עד שלא ייפתח, כי הרכבת הרים שאני נמצא בה ואנחנו נמצאים בה, כנראה לא תיגמר. אז אני מיכה מאמריקה, שום דבר פה לא יועץ פיננסי. פרגנו בלייק, פרגנו בסאבסקרייב. אם עוד לא נרשמתם לכנס, אנחנו בימים האחרונים. תירשמו, אל תפספסו. עד הוידאו הבא, עד הרבה.